אם יש לו מישהו כדאי שיצלח. לבחורה הזאת יש ממש תנאים במכנס. המקפיד הזאת מכניסת רז, אומרת תנאים במכנס, תרנגול לא חכה שנכנס, אומרת תנאים במכנס, תגידי כמו שאני רוצה, בואי נראה אני קופצת, בואי נראה אני, תנאים במכנס זה סמך ספק, חוזרת הביתה אוכלת הגז, ובינתיים תנאים במכנס, הממשלה תשלמי לו מכנס, כי יש לך תנאים במכנס, הוא יהיה קופצת הוא יפלט, אומרת תנאים במכנס, תדאגו וקיבלתי פעם, יהיו לי תנאים במכנס, בואי נראה אני קופצת, בואי נראה אני, תנאים במכנס זה סמך ספק. וואו, באמת היו לה תנאים במכנס. חלודה.